גן של גדולים, כתבה ריקי זקן. שנה חדשה מתחילה. שנה להתחלה. אני עולה לגן של גדולים. אמצא חברים חדשים, גם הם כבר גדולים. נלמד יחד שירים, נגזור, נצבע ונדביק. ותהיה לי גננת חדשה, גננת של גדולים. נלמד אותיות ומספרים. נספר סיפורים של גדולים. ויהיו מסיבות ונזמין את ההורים. נרקוד ריקוד של גדולים. נאהב כמו גדולים. שנה חדשה מתחילה. שנה להתחלה. לא ולא, לי ולך. בהצלחה.